רבה, אני מקבל הרבה כבוד מחברי יורם, שאני פה על הבמה. אני באתי מארגנטינה ושם ניגנתי כל מיני אומנים וליוויתי אומנים ידועים, אחד מהם זה ויקטור הרריה, בטח יש כמה ארגנטינאים פה ומכירים אותם. וזהו, ארגנטינה זה מקום של טנגו ושל פולקלור, יש את המוזיקה משלו. אני אתחיל עם איזה טנגו של איזה נגן בנדוניון ומלחין שקראו לו אניבל טרוידו, ולטנגו קוראים לו סור, דרום.